שלום אהרון אפלפלד. בספר שלך, אבי ואימי, אתה חוזר אל הנופש האחרון עם אבא ואימא. נופש האחרון עם אבא ואימא לפני המלחמה ליד נהר הפרוט. אני מצטטת, אימא מודאגת שהבכי לא חזר אליי. ארווין, הילד לא בוכה מאז שילד חסון היכה אותו בכיתה ב' וצעק, עכשיו תבכה. אימא בכל זאת מודאגת, היא חוזרת ואומרת, ילדים צריכים לבכות כשכואב להם. הבכי מקל על הכאב. היא כנראה אינה יודעת שהילד כבר חבוי בי. ואני רוצה מפה לקחת את השאלה שלי. הילד הזה נשאר בך חבוי ומתגלה. הוא מתגלה ומתגלה מספר לספר. גם היום? ודאי. זה אוצר גדול שיש לך בתוכך הילד. פירושו ראייתרי, רננה, מחשבה לא פגומה, רגישות לא מקולקלת. זה אוצר. זה אוצר, אתה צריך לשמור על זה. אתה זוכר את הימים שבהם היית הולך עם סבא שלך לבית הכנסת? כן, בחופשות היינו. אנחנו גרנו בעיר, סבא היה גר. הייתה לו אחוזה גדולה, גר בקרפטים, היינו בחופשות הקיץ, היינו באים לבקר אותו. הוא לימד אותי להסתכל בעלים, בעצים. כלומר, ולהשתומם, להתפעל מהבריאה, מבני אדם. מבעלי חיים. הוא ניהל איזה דו-שיח עם הבריאה. ואתה רוב שנות המלחמה, וגם אחריה שתקת. שתקת כדי לא להתאפס, שתקת כדי שלא יזהו את המבטא שלך. א', זה התחיל כבר ביער. לא רציתי שיגלו שאני יהודי, שאני ילד יהודי. פחדתי מזה. לא שואלים, מקשיבים. זה היה כלל שאני נקטתי. אבל זה גם נתן לי איזשהו יתרון גדול. יתרונו של השותק, שהוא מתבונן, מתבונן. השתיקה פוקחת את העיניים. אתה מזין יותר. התהלכתי קצת כמו באגדה. הייתי אומר לעצמי, אם אראה היום סוס לבן, סימן שההורים שלי יבואו לקחת אותי. אני ידעתי שאמי נרצחה, ואבי נלקח למחנה היום, שמשם לא חוזרים. ידעתי. אבל כיוון שזאת הייתה אגדה, וחייתי בתוך אגדה, יכולתי לומר לעצמי, אם אני אראה סוס לבן, סימן שהם יבוא. אז זה היה במידה מסוים, זה גם מה שהציל אותי. אבא חיפש אותך כל השנים האלה? הוא היה בטוח שאני לא קיים. ילד לא נשאר בחיים. אחרי שהפרידו בינינו, הייתי בן 9. ראיתי את שמו של אבא ברשימה בסוכנות, ולא ידעתי אם זה אבא או לא. לא ידעתי אם מיכאל אפלפלד הוא אבא או מיכאל אפלפלד אחר. אף על פי שהשם אפלפלד הוא נדיר מאוד. פשוט, אבל נדיר. שאלתי איפה הוא נמצא. אמרו לי שהוא במעברה בבאר טוביה. בבאר טוביה אמרו לי שהוא עובד בפרדס. הוא היה בבאר טוביה כבר 10 ימים. מצא עבודה ועבד בקטיף. אני הולך לפרדס ושואל איפה הוא? אומרים לי בעץ ההוא. אני רואה סולם ועל העץ עומד יהודי זקן מאוד. הייתי כבן 30. כבר סיימתי את לימודיי באוניברסיטה. והוא היה בן למעלה מ-60.
אני פונה אליו בגרמנית ואומר לו, הר אפלפלד? והוא יורד מן הסולם, מסתכל עליי, ולא יכול להגיד מילה אחת, ורק דמעות שוטפות אותו. ובמשך יום שלם, הוא לא יכול להוציא הגה מפיו. רק איזה בכי היום. הוא לא אמר לי שהוא האבא שלי, ואני לא אמרתי לו שאני הבן שלו. ועד היום אני לא יכול לעשות עם זה שום דבר. מאוחר יותר, כשהתחלתי לכתוב, הבנתי שהבלתי אמור חשוב יותר מן האמור. האמור יש לו מגבלות. הוא אומר משהו לי, אבל הבלתי אמור מחביא בתוכו המון. כן, הוא מציס את הדמיון, את המחשבה. הדיבור נוטה לפטפטנות, לחזרה, לטריוויאלי. השתיקה האמיתית היא לא יכולה להיות טריוויאלית ולא בנאלית. בתוך השתיקה, בתוך החלל השתיקה, נוצרת האומנות.